הנסיך הקטן, פרק שמונה עשר, פרח בודד במדבר. הנסיך הקטן עבר במדבר ולא פגש בדרכו אלא פרח יחיד בעל שלושה עלי כותרת, פרח דל ועלוב. שלום, אמר הנסיך הקטן. שלום, השיב הפרח. היכן בני האדם? שאל הנסיך הקטן באדיבות. הפרח ראה פעם שיירה שעברה במדבר. בני האדם? שאל הפרח. סבורה אני כי מספרם אינו עולה על שישה או שבעה. ראיתי אותם לפני שנים. אך מי יודע היכן למוצם? הם חולפים עם הרוח. אין להם שורשים ודבר זה מכביד עליהם מאוד. שלום, אמר הנסיך הקטן. שלום, ענה הפרח.